שנייה, אנחנו מתחילים. שלום לכם. גם הערב, כמו בכל ערב, אנחנו מתחילים עם חזרה אחורה בזמן. השבוע לפני 70 שנה יצא לדרך אחד המבצעים הרחבים שנראו כאן, ייבוש החולה. בתוך כמה שנים יובשו אגם החולה והביצות שסבבו אותו, בעיקר כדי להגדיל את השטח הזמין לעיבוד חקלאי, וכדי להפחית את כמות המים המתאדים והנגרעים מנהר הירדן. כך זה נראה השבוע לפני 70 שנה. עמק החולה. שלושת מקורות הירדן היופעים ממורדות החרמון, נושאים עמם מאות מיליונים מטרים מעוקבים של מים. מים אלה נכנסים לתוך עמק ואגם אשר קצהו נסתם בהתפרצות הרי געש. כך התהוו הביצות. כאן שורצים יתושי הקדחת, אויבי ההתיישבות בארץ מאז ומעולם. כאן מחוז שלטונה של המלאריה. כמה דונם אדמה יוכלו להפך לשדות ירוקים ופוריים. איזו ברכה מתבזבזת. המים האלה היכולים להפוך מדבר לארץ זבת חלב ודבש, הפכו את עמק החולה לארץ אוכלת יושביה. שנים רבות חלמו אנשי הקרן הקיימת לישראל על ייבוש הביצות האלה, במקום המדינה בהאות. זה למעלה משנה שפועלים ומהנדסים יוצאים יום יום לעבודה, לשנות מעשה בראשית, להיאבק עם כוחות הטבע. כל קיבוץ גלויות נמצא כאן, ואפשר לומר שעם ישראל שלח נציגים מכל העדות על מנת שישתתפו בכיבוש חבל ארץ זה. והמלאכה עודנה רבה. ערב בתוכנית, שר החינוך יואב גלנט אוסר להכניס לבתי ספר נציגי ארגונים הפועלים בסתירה למטרות החינוך הממלכתי או מבזים את חיילי צה"ל, כך כתב. זה אגב הרצאתו היום של מנכ"ל ארגון בצלם, למרות האיסור, בבית הספר הריאלי בחיפה. אנחנו נארח כאן את אורלי נוי, חברת הנהלת בצלם. הפרופסור חווי דרייפוס תיקח אותנו אל הליך משפטי שמסעיר את פולין, הליך שבסופו יקבע בית המשפט עם מי שעמד במלחמת העולם השנייה בראש אחד הכפרים בפולין ומציל יהודים, או שמה משתף פעולה עם הנאצים. וגם מאיר אטינגר יספר לנו על המאומה שגרמה נקודה מגדרית, יש דבר כזה, בחינוך הממלכתי דתי. הפסקה של דקה ואנחנו מתחילים. הורים יקרים, שימו לב, בשנת 2020 חלה עלייה של 60% בפניות למוקד 105 להגנה על ילדים ברשת. הורים, אינכם יודעים מה מתרחש מאחורי דלת סגורה, והילדים שלנו אינם יודעים מי מסתתר מאחורי המסך. זו פרצה הקוראת למתחזים שסוחטים, מרמים ופוגעים בילדים שלנו. היום, כשהילדים נמצאים מול המסכים, תהיו מעורבים יותר. אל תגידו לי זה לא יקרה. דברו איתם. למי הם שולחים תמונות וסרטונים? עם מי הם מדברים? ודאו שלא ינצלו אותם. בכל חשש לפגיעה בילדים ובני נוער ברשת, פנו אל מוקד 105. אנחנו כאן למען ביטחון הילדים ברשת ומחוץ לה. 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. המשרד לחיזוק וקידום קהילתי. אנחנו פותחים עם התוצאות הראשוניות של הסקר הסרולוגי של בית החולים שיבא. נובה ראובני, שלום לך, מה אנחנו למדים מהסקר הזה? כן, שלום, ערב טוב. אז תראה, נתונים מעודדים בהחלט. מבין 1,000 אנשים עובדי שיבא שקיבלו את מנת החיסון השנייה וחלף שבוע מאז החיסון שקיבלו, נבדקו 102 אנשים בבדיקה סרולוגית, עוקבים אחריהם כבר תקופה, ובעצם הממצאים מראים שמתוך אותם 102 אנשים שבדקו את הנוגדנים שלהם, 100 מתוכם פיתחו נוגדנים ברמות של עד פי 6, בין פי 6 לפי 20 מרמות הנוגדנים שהיו אצלם קודם. רק שני אנשים לא פיתחו נוגדנים, שאחד מהם הוא אדם בעל דיכוי חיסוני, כך שאולי את הציפייה שהוא לא יפתח נוגדנים, זה גם תואם את המחקרים של פייזר. אנחנו יודעים ש95% יעילות זה מה שמדובר עליו, זאת אומרת שיש גם 5% צפוי שלא בהכרח יפתחו נוגדנים. הנתונים הללו בהחלט מעודדים ומראים שהחיסון משפיע
טוב. בשיבה כל כך אופטימיים שאפילו מתכננים לפתוח בחודש פברואר את חדר האוכל שלהם עבור אנשים שהתחסנו. מתכננים לעשות את זה בצורה בטוחה כמובן, אבל הם כנראה סבורים שהחיסון יעיל, ושמי שחוסן במנה השנייה פיתח מספיק נוגדנים כדי לא לפתח תחלואה או לא תחלואה קשה. הם מדברים גם על נתונים ראשוניים שמראים שהאנשים שפיתחו נוגדנים ברמה גבוהה הם גם מדבקים פחות, אבל אלה עדיין נתונים בהחלט ראשוניים, אם כי מעודדים. צריך להזכיר, בניסוי של פייזר, אותם 95% יעילות מתייחסים למניעת מחלה ומחלה קשה, זאת אומרת, מצפים שאנשים לא יפתחו סימפטומים של מחלה, אבל לא בהכרח מדברים על מניעת הידבקות והדבקה. כמובן שעכשיו, כשכבר מחסנים בישראל, העניין הזה של הדבקה והידבקות נבדק גם בקופות החולים, גם בבתי החולים. נובה, כדי להבין, נדמה לי שלפי הנתונים, אלה שהתחסנו מצבם טוב בהרבה מבחינת הנוגדנים, מאלה שחלו, נדבקו והבריאו, נכון? אז נכון, תראה, נתונים שמדבר עליהם היום נציג משרד הבריאות בוועדת החוקה מתייחס לכך שהנוגדנים בקרב אנשים שחוסנו הם נמצאים בכמויות גדולות יותר לעומת אנשים שחלו והחלימו. עם זאת, עדיין לא ממליצים כרגע, לא משנים את ההמלצה לא לחסן אנשים שהחלימו, כי רואים שמידת הנוגדנים נשארת גבוהה לאורך זמן, ולכן כרגע אין צורך לחסן אנשים שהחלימו, אבל בהחלט מי שחוסן, כמות הנוגדנים אצלו גבוהה יותר, אבל צריך להגיד, מי שחלה מפתח נוגדנים לכל חלקי הנגיף, מי שחוסן מפתח נוגדנים לאותם ספייקים, לאותם חלבונים מסוימים של הנגיף, ככה שעדיין יש שוני בין הנוגדנים שמתפתחים אצל מי שחוסן לבין אלה שמתפתחים אצל מי שחלה והחלים. נובה ובני, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו רואים שלום לאור לינוי, חברת הנהלת בצלם ועורכת באתר שיחה מקומית. שלום. שלום לך. הזכרנו שר החינוך יואב גלנט, אוסר על כניסת ארגונים דוגמת בצלם, נזכיר את בצלם כי הוא על ראש שמחתנו באירוע הזה, אוסר על כניסתם לבתי הספר שלנו. תובנות שלך בעקבות ההחלטה הזו שלו, שלא יושמה היום. שלא יושמה, וטוב שכך. אני חושבת ש... יש בזה, קודם בכלל, העובדה שצמד המילים זכויות אדם מעורר אברסיות כאלה בקרב מנהיגים, זה דבר שבאמת... שר החינוך לא העיר על זכויות אדם, אלא על עניינים אחרים שבצלם עוסק בהם. אפשר גם לדבר עליהם, אבל במיוחד אני חושבת שאוכלוסיית תלמידים ותלמידי תיכון שעומדים לפתוח, להתחיל את חייהם כאזרחים בוגרים במדינת ישראל, טוב שהם יעמדו על מלוא המשמעות של הדבר הזה, כולל דברים שהם עלולים להתבקש לעשות מסגרת השירות הצבאית שלהם, כולל פשעי מלחמה וכולי, ועניין זכויות אדם זה חלק מהתיק הבסיסי שאזרח בוגר ומודע צריך להצטייד בו בכניסה לחיים. כן, אומר שר החינוך, למערכת החינוך הממלכתית יש תפיסת עולם, זה לא שוק פרטי, זה למדינה, לממלכה, יש תפיסת עולם, הוא אומר, ציונית, יהודית ודמוקרטית. כל מי שמקדם תפיסת עולם אחרת, שאולי לגיטימית, אבל היא אחרת, היא הפוכה או סתם שונה, זכותו במסגרת חופש הביטוי לעמוד עם מגפון במרכז העיר ולקרוא, לצעוק את תפיסת עולמו, לא בתוך כיתה שבה ניצאים גם ילדים שהם קהל שבוי, ששלחנו כדי להתחנך. נכון, אז אני אגיד לך, אז שני דברים. א', הממלכתיות כוללת את שני צידי המתרס, כן? אין לאף צד, גם לא לצד שבשלטון, אין בלעדיות. לא בעיה עם צד אחר. לא, אבל הוא לא יכול לחסום בפני אלה. כלומר, אדרבה, אם שר החינוך מתהדר בממלכתיות כלשהי, הרי שהממלכתיות עצמה דורשת את מתן פתחון הפה לכל מגוון הדעות. לא לכל מגוון הדעות, למישהו לא ממלכתי גם? כאמור, ממלכתיות, הצביון של השלטון אינו מזוהה עם הממלכה עצמה. לא דווקא השלטון. הממלכה כוללת את כולם. אבל יואב גלנט לא אמר רק חברי הקואליציה יוכלו לשלוח אנשים לבתי הספר. אבל בעצם זה מה שהוא אומר. למה? בעצם זה מה שהוא אומר. מי שלא מאמין, מי שלא רואה את הדברים, מי שלא תומך באידיאולוגיה שאני דוגל בה, הוא מחוץ למשחק. אין לו בעיה, הוא העיר משהו על מישהו שהוא שמאל, רק בגלל שהוא עצמו ימין? לא אמר את זה. אז אני אשמח לזמן לפה את השר גלנט ולברר למה ספציפית בצלם. גם אנחנו. אבל אני רוצה להגיד לך משהו יותר חשוב מזה. העובדה שהמוסד
המושג זכויות אדם נכנס בכלל לשיח הזה, והעובדה שבשיח הוא לא נכנס. ואת יודע מה? מי שנתן לשמאל את הבלעדיות על המושג הזה, זה הימין, ואני חושבת שזה בעוכרי הימין בראש ובראשונה. אבל רק את משתמשת בביטוי הזה. זכויות אדם אינם... השר לא השתמש בזה, אין לו בעיה עם זכויות אדם. אבל בפועל מה שהוא עושה, זה משתיק את הארגון הגדול ביותר לזכויות אדם. את רואה בו ארגון לזכויות אדם. הוא לא עיר לזכויות אדם, אין לו בעיה עם זכויות אדם. שאלי את השר גלנט, שאלי את השר גלנט אם יש לו בעיה עם זכויות אדם או עם ארגון שידבר על זכויות אדם, הוא יגיד לך לא. אז אם אני יכולה, אם אתה תרשה לי לדברר את השר גלנט לרגע, אז אני מניחה, והוא גם ציין את זה, אני לא צריך לנחש לקרוא את צפונות ליבו. מפריע לו מסמך האפרטהייד שפרסמנו לא מזמן, כן? והשמצות של צבא הגנה לישראל. השמצות, לא, השמצות זה כבר... את אמרת שצהל הוא פושע מלחמה. השר גלנט כתב במכתב שלו, מסתכל על תלמידי כיתה י"א י"ב, שמחר צריכים להתגייס לצהל. אז אתה יודע... אומר, אני לא רוצה להכניס לתוך המערכת, מי שרואה בהם פשעי מלחמה. כאשר אנחנו מדברים על אפרטהייד, כאשר אנחנו מדברים על פשעי מלחמה, הימין נוהג לראות בזה סוג של מילים שהשמאל אומר כשהוא נורא נורא כועס. אלה לא מילות גנאי מבחינתנו, הן ודאי מגונות מאוד, אבל הן תיאור דיסקריפטיבי, כלומר, תיאור ניטרלי של המצב. פשעי מלחמה זה לא המצאה שלנו, יש חוק בינלאומי, ובהתאם לחוקים האלה, מה שעושה, הרבה מאוד מהדברים שהצבא עושה בשטחים הכבושים, כן, זה את אומרת, מערכת המשפט הישראלית לא רואה את זה ככה. את נשאלת על מערכות משפט אחרות. אבל לכן, אני אלך את הרגע לבסיס. אני אלך את הרגע לבסיס. אז ברגע אני מצלם. הבינלאומי שישראל אימצה וחתומה על האמנות שלו. תשאלי, היועץ המשפטי לממשלה יחלוק עלייך. יכול שאת הולכת לדין הבינלאומי בדנמרק. אבל אני לא רוצה להיכנס לעניין, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. האם את מקבלת את העובדה שמשרד החינוך, מערכת החינוך, יכולה להגיד, או את, בסדר, אני אשאל אותך, שיש דברים שהם מחוץ לבית הספר, שאותן גם את לא היית מכניסה לבית הספר. איזה דברים לא היית מכניסה את לבית הספר? לא הייתי מכניסה מי שקורא להסתה, לא הייתי מכניסה מי שקורא לגזענות, לא הייתי מכניסה מי שהפתחון פה שלו, או חופש הביטוי שלו, מנוצל כדי להשתיק קולות אחרים. בוודאי שאלה קולות שלא, מערכת חינוך לא צריכה להביא בשעריה. את חברת בלד, נכון? כן. היית ברשימה של בלד גם בכנסת. המפלגה שלך ספדה בדף הפייסבוק שלה לרוצחים של יהודי חברון בתרפת. אם את תרצי להיכנס ולדבר על זה בבית ספר, את תעלבי אם אני, כהורה לילדים בבית ספר, אגיד, אני לא מוכן שאולי תיכנס ותדבר על הקדושה המעונה שרצחה שם? אני לא הייתי רוצה, זאת אומרת, גם האופן שבו אתה ממסגר את זה כרגע, זה בדיוק חלק מהבעיה. לא. הייתי מאוד, מפני שהייתי מאוד שמחה להיכנס ולדבר עם תלמידי בית ספר, מה המשמעות של המילה שהיד, מה המשמעות של קורבן, מי הקורבנות משני הצדדים האלה, את מי אין כל קורבנות צד, בשני הצדדים. בוודאי שיש קורבנות. ערבים בחברון טבחו, אנסו ורצחו יהודים. אגב, זה, תקרא את תרפ"ט של פרופסור הלל כהן, אני ממליצה לך בחום. מה, יהודים ההרג, התחילו? לא, בכלל לא, אבל הסיפור הוא הרבה פחות חד-צדדי ממה שהנרטיב היהודי מתאר. שדלאל מוגרבי השתתפה בפיגוע בכביש החוף, רצחה 34 יהודים, בהם 12 ילדים, אז... והמפלגה שלך רואה בגיבורה. לא, אז אני אגב... שואל אותך, אבל עוד פעם, נניח שאת רוצה את תפיסת העולם שלך ושל המפלגה שלך להיכנס וללמד בכיתה של הבת שלי, ואני אגיד לך, אני לא מוכן, גם גלנט יגיד, את תעלבי, תיפגעי, תגידי לי, אני לא מבינה למה? אני אקבל לגמרי שלא צריך להיכנס לבית ספר ישראלי, אגב, לא רק יהודי, ולשבח את דלאל מוגרבי. אני מסכימה לחלוטין. אבל שיח הוגן ואמיץ ופתוח על משמעות המילה שהיד, על זהות הקורבנות בשני הצדדים, זה בוודאי שכן. אבל... על איך, אגב, על באמת איך אנחנו לא מסוגלים לראות את הכאב של לצד השני, את הנרטיב של הצד השני. אני נגד רצח, את מחבקת רוצחים, אני לא. לא. אתה יודע, כל שיחה שלנו נגמרת בזה שאני אומרת לך שגם אתה מחבק רוצחים. לא, אני לא. בוודאי שכן. איזה רוצחים אני מחבק? חיילי צבא הגנה לישראל? לא, אבל אני לא חושבת שחיילי צבא הגנה לישראל הם רוצחים באופן קטגורי. אבל אני חושבת שפשעי המלחמה שישראל מבצעת ומתפארת בהם לאחר מכן, הם בוודאי שהנרטיב היהודי מחבק, וזאת בדיוק החשיבות של מסמך אפרטהייד שבצלת. אז אני שואל, אותך צריך להכניס לבית ספר? תלוי על מה. על מה? הדברים שאמרתי. על הדברים שאמרתי. תראה, כל מה ש... אם תמצא בדברים שלי... הנה מצאתי. סעיף אחד שלא
קורא לזכויות שוות לכולם, תשאיר אותי מחוץ לכותי בית ספר. לא, את רואה קדושה מעונה, רוצחת שרצחה 12 ילדים יהודים. האם את מרשה לי להגיד, אורלי נוי לא תיכנס לבית הספר? זה בסדר מבחינתך? אורלי נוי לא רוצה להיכנס לשום בית ספר כדי להלל את דלן מוגבי. ואם היית רוצה, זה בסדר אם היינו אומרים לך? אם הייתי אומרת, אני רוצה לבוא כדי להלל דלן מוגבי, תשאיר אותי בחוץ. אבל אם אני אומרת לך שאני רוצה לדבר על זכויות שוות לכולם ומלאות לכל יושבי הארץ הזאת מהים לנהר, אז תכניס אותי פנימה, ומי שמתנגד לזה תשאיר אותו בחוץ. בנצי גרופשטיין יכול להיכנס לבית ספר? אתה בנצי גרופשטיין עד מזמן היה בכלל, אתה יודע, חבורת הכהניסטים. לא מכיר מה זה חבורת הכהניסטים. אמר מישהו, מי שתומך, מי שעובר על החוק, מי שלובש חולצה של מאיר כהנה ורואה את עצמו כתלמידו של מאיר כהנה, כן? עד לפני לא כל כך מזמן, פוסט בעד רוצח דלאל מוגרבי, זה בסדר? חולצה של מאיר כהנה לא. אתה ממש מתעקש להכניס לי לפה מילים שאני כבר דחיתי אותם ארבע פעמים במשך הסיטה. לא דחית, זה המפלגה שלך אבל. לא, אני אמרתי, אין לי שום עניין להגן על דלאל מוגרבי. יש לי עניין להבדיל את עצמי, ואני חושבת, שוב, אתה יודע גם, אתה מעמיד תמיד, בנתי גרופשטיין לא עבריין, זה במסגרת החוק מה שהוא עושה. אז למה שלא יסביר לתלמידי בתי ספר שלנסה נישואי תערובת זה רע מאוד? מפני שיש גם חוקים, יש חוקים, אבל לצד החוקים יש גם... הוא לא יושב בכלא, הוא לא הורשע. אני לא אומרת להושיב אותו בכלא, אבל אני חושבת שכחברה אנחנו צריכים לחשוב למי אנחנו, מי נחשב אינטימי כחלק מהשיח הציבורי. וחגי אלעד כן ובנצי גרופשטיין לא. ההבדל ביניהם, אתה יודע, אתה עושה את זה... משפט סיום שלך. משפט הסיום הוא שלא לכל דבר יש בעד ונגד. זכויות אדם זה לא שאלה של בעד ונגד, כמו שאונס הוא לא שאלה של בעד ונגד, כמו שעבדות היא לא בעד ונגד, כמו שאפרטהייד היא לא בעד ונגד. אורלי נוי, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו לעניין אחר. האם אדם שעמד בראש כפר בפולין במלחמת העולם השנייה הציל יהודים, או שאולי דווקא שיתף פעולה עם הנאצים? בית משפט בפולין יידרש בחודש הבא להכריע בסוגיה המעניינת הזו, שאנחנו נדרשים אליה בעקבות כתבה של אופר אדרת בהארץ, ונדרשת לזה איתנו פרופסור חווי דרייפוס מאוניברסיטת תל אביב, ראש המרכז לחקר השואה בפולין ביד ושם. שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. תני לנו את לב הסיפור הזה. טוב, לב הסיפור הזה הוא בעצם מחקר מאוד מאוד חשוב, שפורסם לפני כשנה וחצי על ידי קבוצת חוקרים פולנים, מחקר שהתעתד להתחקות אחר גורלם של יהודים שניסו לברוח מגטאות, מרכבות, ממחנות ולשרוד בפולין. המחקר הזה הוא מחקר מאוד מאוד רציני, מאוד יסודי, הוא עוסק בגורלם של היהודים, ותוך כדי המחקר הזה שבודק תשעה אזורים שונים בפולין, התגלה שחלק גדול מאותם יהודים לא שרדו, ולא שרדו בגלל מעורבות מאוד גדולה של הפולנים. מהרגע שהספר הזה התפרסם, החוקרים ששותפים לו, ובראשם פרופסור ברברה אנגל קינג ופרופסור יאן גרבובסקי, נמצאים תחת מתקפה על המחקר שלהם. וסיעה של המתקפה, או אחד הסיעים, זה מה שאנחנו רואים באמת בשבועות האחרונים, הם מועמדו לדין על בסיס מחקר שהם כתבו, מחקר מדוקדק, שבו בין השאר הם תיארו מקרה מסוים שאכן הגיע לבית המשפט. מה סיפורו אבל של אותו ראש כפר מלינובסקי, נדמה לשמוע? הסיפור, קודם כל ההקשר הוא שבאחד המאמרים, מאמר שכתבה פרופסור ברברה אנגל קינג, היא מתארת אסטרטגיות הישרדות של יהודים, ובין השאר מספרת על יהודים ששרדו על ידי תעודת זהוי מזויפת ארית. ביניהם כאלה שהצליחו להתחזות לפולניות ולהישלח לעבודה בגרמניה. היא מתארת מקרה של אישה, של גברת מסוימת, שאותה גברת מספרת, והעדות של המובט, שאחרי שבני משפחתה נרצחו, בערת השוליים נאמר בנסיבות מאוד קשות, כולל מעורבות פולנית, האישה הזאת קונה תיעוד מזויף בלרוסי, פונה לראש הכפר אדוארד מלינובסקי, ששודד אותה, כך כתוב בטקסט, ונוסעת לגרמניה. כאשר היא נמצאת בגרמניה, היא גם יוצרת איזשהו קשר מכתבים עם איזשהו אדוארד מלינובסקי, והיא מגיעה אפילו לחופשה בזמן המלחמה לכפר, והיא שומעת שאותו אדוארד מלינובסקי היה מעורב ברצח כ-22 יהודים באיזשהו יער, והיא מחליטה בסוף המלחמה להעיד לטובתו.
בהערת השוליים, החוקרת מסבירה שהעידה לטובתו בגלל שהיא בעצם הרגישה שהיא חווה לו את חייו, היא ידעה שהוא היה מעורב באותם מעשים, ובכל זאת היא הרגישה שהיא חייבת לו את חייו, והיא מתארת כיצד בין השאר, כאשר היא ניגשה אליו, הוא עזר לה, הסתיר אותה באסם, שם היו עוד יהודים, ואחרי זה באמת העביר אותה לאותה עבודת כפייה בגרמניה. למה הסיפור הזה הוא חשוב יותר מאשר אירוע נקודתי, שהיה, לא היה, יצא ככה, יצא אחרת בפסק הדין, למה הוא חשוב כל כך? אז זה בדיוק מה שמעניין. הספר הזה זה כרך אחד מבין שניים, 1400 עמודים, שמתוארים בהם אלפי מקרים ואינטראקציות שונות בין יהודים ובין פולנים. מה שבעצם קורה באווירה הפולנית שנתמכת על ידי החקיקה של הממשלה הנוכחית, יש ניסיון לקעקע מחקרים היסטוריים מהסוג הזה, שמציבים סימן שאלה להתנהגויות שונות של פולנים בתקופת המלחמה, ולנסות לפגוע במהימנות של אותם חוקרים. ולכן בעצם ארגונים שזה מה שהם עושים, יתרו גברת מסוימת, שהדוד שלה היה אותו אדם, והיא בעצם טוענת שהמחקר הזה היה מחקר לא רציני, מלכתחילה, זאת כמובן טענת התביעה, מלכתחילה הם בכלל לא רצו לעסוק בגורל היהודים, אלא רצו להשחיר את פניה של החברה הפולנית, ולכן הם לקחו את הדוד שלה ואמרו דברים שהם לא נכונים, ועשו מחקר גרוע, והתבלבלו בין אנשים, והיא צריכה לשלם להם תביעת דיבה, כמו גם לפרסם התנצלות. כלומר, פרופסור דרייפוס, את אומרת, זה לא סיפור של האחיינית הבודדת שמנהלת פה מערכה, אלא זה נכנס לתוך הסיפור הגדול של פולין שנלחמת על הנרטיב של איפה היא הייתה בשואה? זאת בדיוק הנקודה. המאבק הוא לא של איזושהי אישה זקנה שמנסה לנקות את שמה של הדוד שלה, אלא יש כאן ארגונים מאוד חזקים, רדוטה, זה ארגון שבעצם הליגה נגד השמצת הפולנים, שמנסה באמצעים, כמעט אפשר להגיד אלימים, לנסות ולשנות את הנרטיב, וכל מי שמתבטא על כך, על בסיס תיעוד היסטורי, והחבר'ה האלה עשו עבודה היסטורית מדהימה, על מקרים שבהם פולנים היו שותפים לסבלם של היהודים ולרציחתם, יש ניסיון להשחיר את פניהם. וזה חלק מהסיפור. ממשלת פולין מעורבת בהליך הזה? אולי מאחורי הקלעים? תראה, ממשלת פולין היא ממשלה, זה תביעה שלכאורה הגישה הגברת זקנה ומסכנה. לכן אני שואל, אם יכול להיות שהיא מקבלת סיוע מאחורה, כי אמרנו, הסיפור הרבה יותר גדול. קודם כל, מי שמגיש את התביעה ומממן אותה, זה אותו ארגון רדוטה, שהוא נתמך על ידי השלטון. היכולת בעצם להגיש תביעה, שאגב פתורה, כמו שגם כתב אופר אדרת בכתבה שלו, תביעה שפתורה מכל המיסים של הגשת תביעה וכולי, זה חלק מהחקיקה הפולנית, שמטרתה לעודד, דבר שלא היה קיים בעבר, שמטרתה לעודד אנשים פרטיים וארגונים להגיש תביעה כנגד פגיעה בכבוד, באומה הפולנית, בשמה הטוב של האומה הפולנית. זה בעצם המושג החוקי. ועל בסיס העניין הזה, בעצם אותם חוקרים, שהם חוקרים יסודיים בצורה בלתי רגילה, נתבעים למשפט על בסיס מחקר. מעניין מאוד. נראה איך הסתיים הסיפור הזה. פרופסור חבי דרייפוס, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה יאיר אטינגר ידבר איתנו על הנקודה המגדרית שמעוררת סערה במערכת החינוך הממלכתי דתי. כבר אנחנו חוזרים. אם אתם מתמידים ומגיעים לכל שיעור, אתם יכולים לעשות את זה. אל תבחר, אתה לא לבד. אתה רוצה לשכוח, להתחיל מההתחלה. אחד על אחד, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. ביטוח רכב לפי קילומטרים. חכם. הפניקס סמארט. ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. לא כל לייזר הוא ביקיור לייזר. הוכח מחקרית. ביקיור לייזר. אתם לא טיפוסים של דיור מוגן? בית בכפר מציגה, we live. מסלול לרוח לימי הקורונה. מכונת קפה One Touch, קפוצ'ינו, מלחיצת כפתור. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. בינינו, נגיד שלפני שנה הייתי אומר לכם שככה נבקר את אמא. הייתם אומרים עליי שאני לא אמיתי, אבל זה אמיתי, וחייבים להמשיך לשמור. כי תכלס בינינו, זה עוד לא נגמר.
נכון, החיסונים כבר כאן, אבל עד שהמגפה תעבור, ממשיכים להקפיד על מסכה, מרחק ונמנעים מהתקהלויות. יאללה, אמא, אני צריך לזוז. זהו? כן, אל תשכחי לקחת הכדור. לא אותי! There was rats all around his house. I was sleeping. I would hear, you know, and he would say, sleep, sleep, no problem, it's a rat. I said, what? הרבה מאוד הוקסמו מהסגפנות שלו. הוא היה משקר על ימין ועל שמאל, כמו שאומר אפילו שלא מוכרחים. אויבי, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. יאיר רטינגר, שלום. ערב טוב, קלמן. לפני הכל, כרקע לשיחתנו, בוא תסביר לנו מהי הנקודה המגדרית. אז תשמע, אני ראיתי הבוקר כותרת באתר ערוץ 7. התעוררתי בבוקר לכתבה בערוץ 7 מאת יונתן גוטליב, שכותרתה ראש החמד אסרה על השימוש בנקודה המגדרית. חמד זה החינוך הממלכתי דתי. אז חמד ידעתי מה זה, כן. החינוך הממלכתי דתי, אבל הנקודה המגדרית אני מודה שלא ידעתי, ויצאנו לחקור. אז יש תשובות. יישארו איתנו. תראה, הסיפור הוא כזה. הייתה מודעה תמימה של בית ספר שקשור לחינוך הממלכתי דתי, בית ספר מחפש מטפל נקודה תף, מטפלת בבעלי חיים, ועוד כמה פעמים לאורך המודעה הזאת מופיעה איזה נקודה שהיא לכאורה מחליפה את הלוכסן הידוע של מחפש, מטפלת, מחפשת וכולי. כן. כאילו הפונקציה הידועה שממודעות, המודעה פונה לנשים וגברים כאחד. אבל מסתבר שכמה ארגונים שהם קשורים לציבור הדתי ולחלק היותר שמרני בו, חמתם בערה בהם ברגע שהם ראו את המודעה התמימה הזאת על מטפל בבעלי חיים, מטפלת, והם פנו ליושב ראש, למנכ"לית החינוך הממלכתי דתי, ואמרו, לא יקום ולא יהיה. איך יכול להיות שאת נותנת יד לנקודה המגדרית? וכך למדנו מה זה. הנקודה המגדרית זו נקודה שבאה לטשטש את הזהות נקרא לזה המגדרית של השפה, וכותבים אותם ארגונים, פורום הארגונים למען המשפחה בישראל, הם כותבים לה מכתב חריף ביותר. כל הקצף יוצא על אותה נקודה, אל לנו לתת יד לאג'נדות זרות שמנסות להנדס את הדור הצעיר בתעלולי גרפיקה שנראים לכאורה תמימים. מסתתר כאן ניסיון להנדס תודעה של טשטוש זהויות של זכר או נקבה ברעם. ובכן, הסיפור הוא אותה נקודה. המלחמה הוא אותה נקודה. עכשיו צריך להגיד, אבל יאיר, ברמה הפרקטית, אין הבדל בין נקודה לבין לוכסן. בדיוק. שניהם עושים שם את אותה... יש להם אותה פונקציה בדיוק. הם רוצים לעקוף את הזיהוי המגדרי. אבל כאן זו תמונת מראה. כי מצד אחד, מי שקראת שם אותם פורום של ארגונים, לא רוצים שכל האג'נדות, לא זוכר איך הגדרת אותם, או איך הם הגדירו אותם, יפרצו אל חיינו. ומצד שני, מי שהחליף את הלוכסן בנקודה, רצה את ההפך. בדיוק. זאת אומרת, לשני הצדדים יש כאן להט אדיר סביב הנקודה וסביב הסלש. הסלש מצד אחד הוא העולם הישן, ואילו הנקודה היא מייצגת משהו חדש. מה ההבדל בכל זאת בין הסלש לנקודה? הנקודה אומרות, בעיקר הפעילות הפמיניסטיות שלוחמות להחדרת הנקודה אל השפה העברית, הנקודה בניגוד לסלש היא לא מייצרת איזשהו או-או, איזה בינאריות או זכר או נקבה, אלא היא גם מאפשרת את הרצף, את החוסר בינאריות, ובנקודה הזאת, הקטנה, מסתתרים בעצם מסתתרות כל מיני זהויות מיניות, והיא מאפשרת את אותן זהויות מיניות. עכשיו, אז זה כבר לא יהיה בחמד, אבל האירוע הזה מתיישב על לבה בוערת, גם בחינוך הממלכתי דתי. לגמרי, וזה ההקשר הרחב. ההקשר הרחב הוא שהרבה מהמאבקים הפרוגרסיביים מתנהלים היום על השפה. אנחנו רואים, אם אפשר לראות, אנחנו רואים את בכנסת, בוועדה לקידום מעמד האישה, תלו שלט ששם יש פונט, הפונט עצמו, הוא מנטרל את המגדר של השפה, והוא יכול להיקרא גם ברוכות הבאות וגם ברוכים הבאים. הרבה מהסיפור מתנהל על השפה, והוא מגיע, תראה, הסיפור, דיברנו קודם על פוליטיקאים דתיים,
נשאלים ללא הרף על הסיפור המגדרי ועל הסיפור הלהטאבי. הסיפור הזה הוא סיפור רותח, והרבה ממנו מתנהל בשפה. אבל צריך להגיד שזה לא רק, זה לא רק הסיפור של, של, נקרא לזה, ההתרסה, אלא, או השאלות הקשות שנשאלים הפוליטיקאים. זה באמת מאוד מאוד מעסיק גם את הציבור הדתי פנימה. אני אתן לך דוגמה. מערכת החינוך הממלכתית. מערכת החינוך הדתית, אני אתן לך דוגמה. אותה שוש נגר, מנכלית החמד, הייתה צריכה להתמודדה לפני כמה חודשים, כנראה לא לגמרי בהצלחה, בסיפור של באיזושהי סדנה או השתלמות למורים בחינוך הממלכתי דתי, בנוגע ללהטאבים. והחמד בהתחלה לקח חסות על, על ההשתלמות הזאת, ובעקבות לחץ של אותם ארגונים, נסוג בו, ברח מהסיפור הזה, מהחסות שהוא נתן לסיפור הזה. אז אנחנו רואים כאן שהסיפור הוא אמיתי מאוד, הוא לא רק נקודה או לחסן. הוא לא רק נקודה או לחסן. הוא לא רק לחסן, ואתה יודע, אנחנו, הכל מתנקז בסוף לשפה, ולנקודה אחת קטנה שהיא הנקודה המגדרית. יאיר רטינגר, תודה רבה לך. ותודה רבה גם לכם, אנחנו סיימנו, נהיה כאן גם מחר, באותה שעה, עכשיו העולם היום עם מואב ורדי, שלום מואב. שלום ידידי קלמן, מה שלומך? אני בסדר גמור. יופי, אז נעבור לסיפורי העולם, תודה קלמן.